של שמחה, רביות ומתנות. אוהבת? לסבא היקר, אני אוהבת אותך, שיהיה לך המון בריאות, נחת שמחה, עושר ועושר, המון מזל טוב ליום הולדתך, אוהבת גאיה. סבא, אנחנו אוהבות אותך. לסבו, שיהיה לך הרבה חברים ושתזכה למצוות ושתחיה עד 120 שנה ושתעלה במדרגות התורה. ומאחל לך רק שמח ומזל טוב. ממך, עידן. לסבו שיקר, מזל טוב למולד שלך, למולד 70. אני מאחל לך אושר, בריאות, אהבה ואהבת חיים. שכולם יאהבו אותך ואתה סבא הכי טוב בעולם. טוב לסבא רחמים. עד 120 יום הולדת שמח, סבא רחמים, ממשפחת חובב. לאבא היקר, חבר טוב. שיהיה לך המון המון מזל טוב, נחת, בריאות, אושר. שיהיה לך עוד הרבה שנים עם אמא היקרה שלנו. אוהבים אותך מאוד. ושתרווה רק נחת והצלחה. תודה על כל מה שאתה עושה עבורנו. אנחנו מאוד אוהבים ומעריכים את זה. מאחלים לך המון המון מזל טוב. ואוהבים אותך הרבה. סבא, רצינו לברך אותך לכבוד תאריך מאוד משמעותי בחייך. מאוד משמעותי גם בשבילנו, וחשבנו מה לברך אותך, כי המושג ברכה הוא מושג כל כך רחב ואינסופי, אז חשבתי אני בכל אופן ללכת למעיין הברכה האותנטי של עם ישראל, זה דברי חכמים במשנה. חכמים אומרים במשנה, בין 18 לחופה, בין 60 לזקנה, בין 70 לשיבה. וזה מושג קצת לא ברור, מכיוון שיש אנשים צעירים ויפים גם בגיל 70. אז מה התכוונו חכמים לומר כשהם אמרו בין 70 לשיבה? אם מסתכלים בהמשך המשנה, אנחנו רואים שבאמת העניין הזה של 70 לשיבה זה בכלל לא מאפיין של גיל. כאילו מישהו שמגיע לגיל 70, אז הוא הופך להיות שב, בכלל לא. כי החיים נמשכים גם בגיל 80 ו-90 ו-100 לפי המשנה. בפרט שגם אחר כך היא אומרת בין 80 לגבורה. ואיזה גבורה יש לאדם בין 80? אולי אדם בין 30-40 יש לו כוח וגבורה, אבל בטח לא בגיל 80. מה שמביא אותנו לחשוב שבאמת כוונת המשנה היא לומר לנו שגיל 70 לשיבה זה גיל שבו החברה מכירה ומוקירה את האנשים שפעלו למענה במשך כ-70 שנה. ולכן היא פונה אלינו האנשים ואומרת לנו, דעו לכם, בין 70 זה גיל כזה של שיבה שאתה צריך להוקיר לו תודה ולהעריך אותו. כפי שכתוב בתורה, מפני שיבה תקום. אתה צריך לקום ולכבד אותו, אתה רק רואה אותו נכנס לדלת אמותיך, אתה צריך לכבד אותו בקימה. אז אם כן, משמעות חכמים בין 70 לשיבה זה שהחברה, האנשים של החברה צריכים להוקיר ולהעריך את אלה שחיו ופעלו למענה כ-70 שנה. זה לא שהם הופכים להיות סבים או משהו כזה. זה נגזרת, אבל זה לא מה שהתכוונה המשנה לומר. גם אנחנו פה במשפחה המצומצמת רצינו להוקיר ולהעריך את תרומתך המשמעותית למשפחה. אם זה תרומה משמעותית בעצה טובה מניסיונך, מניסיון החיים העשיר שלך, אם זה על שאתה משמש כסמל ודוגמה של נתינה מתמדת ובלתי פוסקת, אם זה שאתה הפכת להיות מקום של אוזן קשבת להכיל את כל מה שפונים אליך, ועל כל אלה לברך אותך, כפי שכתוב במקורות שלנו, אילן במאה ברכך, צילך נאה, פירותיך מתוקים. אלא אנחנו מברכים אותנו ואותך שנזכה לחיות במחיצתך עוד שנים ארוכות וטובות, מאושרות, ושתזכה לראות את הפירות המתוקים שלך. היי סבא, רציתי לאחל לך יום הולדת שמח. אני לא ממש טובה בלברך ולנסח את עצמי טוב, אז אני אנסה. אתה איש מדהים, ואני אוהבת אותך, וכיף לי שאתה סבא שלי. אני לומדת ממך הרבה, גם בלי שאתה יודע. הרגישות שלך
אני מסתכלת עליה מהצד ואני אומרת לעצמי כמה בן אדם אחד יכול לפתוח את הלב שלו לכל כך הרבה אנשים, וזה יפה. וגם את הנתינה שלך, שאתה כל כך הרבה נותן לנו, ואתה מעניק לנו, ואתה אוהב אותנו, ואתה נהנה לשמוע את הסיפורים שלנו, וכיף לי לראות את השמחת חיים שלך. אתה אוהב לטייל, אתה אוהב לרוץ, אתה מנצל זמן שלך נכון, וגם זה אני לומדת ממך הרבה. וזהו, אז אני רוצה להגיד לך תודה רבה על כל התמיכה שלך והעזרה שאתה נותן לי כשאני צריכה. ואני רוצה להכיר לך בעזרת השם שיהיה לך אריכות ימים של בשמחה ובבריאות כמובן, עם הרבה נחת ושלווה וכיף מעזרת השם. ואני מאחל לך שפע של שמחה ובריאות וכל הברכות שאפשר לאחל. וזהו, ואני אוהבת אותך, שיהיה לך מזל טוב. סבוש, אני מאוד מתרגשת, כבוד בשבילי לעשות לך סרטון ליום הולדת 70. יש לי המון מילים ורגש לבטא ולומר לך, וזה בטוח לא מתקצר בסרטון שאני אעשה עכשיו. אין, אני אפילו לא יודעת מאיפה להתחיל. בראש ובראשונה חשוב לציין, סבא, שאני גאה להיות הנכדה שלך, גאה להיות מהשורשים שלך, מהשולשלת שלך. יש לך מקום ענק ומכובד אצלי בלב. יש לי אהבה אינסופית אליך. בחיים, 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 היא לא תיגמר. אתה מודל מאוד גדול לחיקוי שלי, ואני לומד ממך רק המון על החיים, לטוב ולרע. גם הדברים הטובים שקורים בחיים, גם הדברים הרעים שקורים בחיים, אתה באמת מראה ומפנה, בלי לשים לב בכלל לאיזה דרך כל אחד ואחד לוקח את זה. בעיניי אני לוקחת את זה המון איתי. אני מאוד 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 רוצה לציין את זה, שבאמת אני לא יודעת אפילו איך להגיד את זה ולבטא את זה. יש בך מאוד מאוד המון דברים שאני שמה לב אליהם ככה לבד עם עצמי, כמו למשל, כיף תמיד באיזה בוקר לך לשמוע אותך, חותם, מישהו בבית, לפתוח את החלון, לראות אותך כמו איזה נער בן 18 עולה על סולם וכותף לך גת, ואני רק, יואו, איזה כיף, איזה כיף לראות אותך ככה חי, ואתה מראה שאין גיל לצחוקים, לריגוש, לרגעים הקטנים בחיים שאתה אומר לעצמך, וואלה, מה שווה הכל אם אני לא מאושר? מה שווה הכל אם אני לא מחייך, אם אני לא עם המשפחה שלי? לראות אותך ככה בשולחן שישי בערב, קריזמטי ומדבר וחי, וכל שישי בערב אתה ככה, ויש לך כל כך הרבה מה לומר ומה לחשוף, שזכותנו וכבוד שלנו להיות בשולחן הזה כשאתה ככה נפתח. סבא, אתה בן אדם ענק ועצום בשבילי. תמיד ככה שאתה יודע שאני טסה לחול, אתה מתייצב ומתפקד פה בבית, רותם, רוצה להגיד לך שמרי על עצמך וקחי כסף וכל דבר שאת צריכה, אני בטלפון, ולמדתי להוריד וואטסאפ, ולמדתי פה, ולמדתי שם, אין גיל לזה, סבא. אתה מראה שאין גיל, ואתה עם ההליכות והכושר, ואיך שאתה שומר על עצמך, ואיזה בעל טוב אתה לסבתא. באמת, סבא, שריך. תמיד אתה מאושר ומתרגש לראות את הנכדים גדלים ומתרחבים, ואיך השולחן גדל ומוסיפים עוד שולחן ועוד שולחן, ואתה, אני רואה את הנחת על העיניים שלך. הטיול הזה שעשינו עם ליאת הקיץ, עם הג'יפים, אני הייתי הנהגת, ולראות אותך ככה קופץ ואומר לי, רותם, רותם, וככה חי, והיה לי אושר לראות אותך ככה, לא מוצקב לך אגב, אמרת לי, קוב לי אגב, לא משנה, נהנה ונהנים, ואתה מצפצף על כולם, העיקר, לא על כולם, פשוט מצפצף על הדברים השוליים בחיים, ואומר, יאללה, העיקר ליהנות, העיקר לצבור חוויות, העיקר להיות עם המשפחה, ושכולם יהיו מאושרים, ואתה תיתן את הנשמה, סבא. אני רוצה לאחל לך
זה יום הולדת 70, ואתה ממש לא נראה בן 70. אושר, כמו שאתה יודע לשמור עליו, אז ככה שיהיו לך גם בריאות והצלחה, ותגשים את החלומות, ותמשיך לטייל בחול, ולראות עולם עם החברים. וגם שאתה בפנסיה, אתה לא נח, אתה תמיד עם האוטו. קיצור, יש לי המון דברים לומר עליך. רק טובים, רק טובים, סבא. אני מאחלת לך שתמיד הלב שלך יהיה מאושר ושלם, ושיסבבו אותך אנשים רק שאוהבים ויודעים מי אתה באמת ומעריכים אותך, ושתזכה, שתזכה לכל מה שאתה באמת רוצה לזכות לו, ושאלוהים ואלוקים ישמור עליך ויגן עליך תמיד. אני אוהבת אותך המון, סבא. סבא היקר, כפי שניתן לראות, אנחנו מצלמים פה במשרד. אני מאחל לך המון מזל טוב, שתמשיך להיות בריא, שמח, מאושר. מגיע לך, אתה הכי טוב בעולם. כיף להיות לידך, אתה משרה המון המון כיף לסובבים אותך. זהו, אני מאחל לך את כל הטוב שיש, והמון שנים של יסת גת משובח. וואי, זה מר בטירוף, לא יודע איך אתה אוכל את זה. אוהבים אותך, סבא. כשאני הייתי בן 12 בחופש הגדול, ישבתי בבית, שיחקתי במחשב, סבא התקשר הביתה. אני עניתי לו, נפלתי גורל, והוא אומר לי, דרור, יא אבני, תביא לי גרזן, פתח את המחסן, תביא לי גרזן. עכשיו אני כזה, בסדר, נו, מה הוא רוצה? את כל העבודות גינה האלה שלו, את האבוקדו, אני יודע מה הוא רוצה ממני עכשיו? בסדר, נו. מצאתי את הגרזן במחסן, לקחתי את הגרזן, הלכתי לבית של סבא, אני נכנס ככה לחצר האחורית, והוא אומר לי, פה, יא אבני, מאחורה! אני הולך מעל חצר האחורית, בא עם הגרזן ככה, פתאום אני רואה כבש, על המקלה כביסה, ערום, שחוט, מרות, סבא זורק גרזן אחר לצד, זה גרזן יותר טוב. אני בהלם טוטלי, כאילו. טראומה לשנים הקרובות, כן? אז על פי הסיפור הזה רציתי להגיד לך, סבא סבבה, סבא רחמים, בולו חג'אמר, שאתה ככה דמות
שזורק למים העמוקים, וככה זה צריך להיות, זה בדיוק מה שהייתי צריך, וזה ככה אני זוכר אותך, דרך הסיפור הזה. מזל טוב ליום הולדתך ה-70, אני רוצה שתישאר אותו סבא דרמלה, קצת פחות וויסקי. זהו, אני יודע. לרחמים אישי היקר. טרו טרועה, מה קרה? מה יש? מה קרה? נפרוס שטיח לאדון השמחה. לכבוד המסיבה. בכל רינה וצהלה, נברך אותך בבריאות שלמה ואיתנה. ולצלילי המנגינה, נשיק כוסות יין לחיי בעל השמחה. ונמחה כפיים עד לב השמיים. מה אומרים על רחמים? איש, איש עם שמחה והתמדה, איש עם נתינה, עד בלי סוף, איש עם חסד ואהבה, ועוד ועוד. ואנחנו נברך אותך את כל הברכות שבעולם, שהשם ימלא את כל משאלות לבך לטובה ולברכה. הזמן עובר חולף לו במהירות רבה. עוד לא מזמן היית בן 60, ועכשיו 70. לא יאומן ולא יסופר, ושוב נאחל לך בריאות ושנים ארוכות וטובות. אמן, אמן, אמן. טוב, זה הניסיון ה-20 שלי אולי להסריט את הברכה הזאת, ואני לא מצליחה. אבל ביקשו ממני שאני אכתוב לך ברכה ליום הולדתך ה-70, ברכה מקורית ולא בנאלית, שתסמל איזושהי חוויה משותפת ומעצימה שעשינו ביחד. וכדי לא להיכנס לאמוציות מיותרות, אז אני גם כתבתי אותה על דף, כדי שנהיה עניינים. אז אבא, איך אפשר בכמה שניות דקות להעביר ברכה לרגל להגיעך לגיל 70? זה כמובן לא מספיק, אבל אני צריכה להעביר לך ברכה מקורית ליום הולדת ולספר על חוויה מעצימה איתך. אז חוויות נוצרים דרך מעשה משותף, ואני לא אשכח את הטיול שלנו ביחד לארצות הברית לליאתי. הקרבה הזו של אבא ובת, ואת הקשר שלנו אפשר להנציח באכילת הסנדוויץ' שהכנת בבית, שטיילנו ברחובות ברוקלין ביחד. השנייה הזו שאנחנו אוכלים את הסנדוויץ' ביחד, בהפוגה הזו של הטיול, אומרת הרבה. הרוגע והשלווה והביחד שהרגשתי באותו רגע, סימלה הרבה בשבילי. אתה הבית בשבילי, ולא משנה כמה רחוק אנחנו נהיה. אתה שם בשבילי, ואני שם בשבילך, ולא משנה מה תמיד יהיה, תמיד תהיה לנו הסבלנות הזאת, האחד בשביל השני. אבו, שאני רוצה להגיד לך תודה על כל השנים האלה שאתה שם בשבילי, וזה הדדי. זה משהו שיהיה לנו כל החיים ביחד. הביטחון הזה, אבוש, תמיד נעניק אחד לשנייה. זה משהו שהוא לא קיים אצל כולם. מגיל אפס, אבא, אתה בשבילי. אתה בשבילי המקום שיכול להכיל אותי מכל ההיבטים. כשהייתי קטנה, ניקית לי ככה את הברכיים, שהיו מלוכלכות, וכשלקחת אותי לטיולים שלך ביחד לחברים. אני זוכרת את הטיולים שלנו ביחד, שהלכנו לפרדסים ביום שבת, איך ישבנו ואכלנו קלמנטינות שרק הרגע כתפנו אותם. הריח הזה של הקלמנטינה, עד עכשיו אני מריחה אותה. אני זוכרת שקנית לי ולליאת קרטון שלם של תחתונים, 100-200 בערך, שיספיקו לנו ל-10 שנים הבאות, פרחוניים כאלה, שאפשר גם להחליף את הגומי כשהוא מתבלה. קנית לי נעלי ספורט חדישות כשלכולם לא היה. ניווטת אותי בבגרות והסברת לי מה נכון ומה לא. נתת לי לעשות לך קוקיות ברמת יזהר כהן שהייתה לך. סעת אותי באודי החדשה שלך לבית הספר ועשינו דאווינים לפני כולם עם הצפצפת אוויר הזאת ששמת באוטו. אל תדאגי עליי, אל תפחדי, תעשי את זה. הובילה אותי להרבה החלטות חשובות בחיים. לימדת אותי מוסר עבודה וחריצות מים. את הטוב לב שלך, אבא, הראית לי. סיפורי סבא שלום ילוו אותי הלאה גם לדורות הבאים. כיבוד הזולת ועזרה, ביקור חולים. שמחת עליי, חזקת אותי. חום ואהבה הענקת לי. חיבוקים. עיוני וחבל על הזמן, זה אתה, אבא, לעד היום. אתה מעורר השראה בחיי. מכין לי סנדוויץ' עד היום, מעודד, מחזק. תפוזים שחטת לי אפילו, בתוך קופסת נוטלה,
עם ריח קצת של חילבה, ולא היה טעים מזה. היי אבאלה, 70 זה מספר גדול, עצום, ענק, ויחד עם זה בתוך כל הזמן, זה כלום. אבל אני לא ממש יכולה לדבר, אני תמיד חנוכה, אז אני כתבתי לך כמה מילים, אוקיי? I love you.